תינוק מוצלח, בדלסי על אחד, דני קוסוביצקי הוותיק על שתיים, נועה מנברגר על שלוש, מזרחי אדיר על ארבע, רבי שלמה על חמש, צפוני בנצי על שש וגדול אבי על שבע. אנחנו מסיימים את הפרק הזה ועוברים לטקס חלוקת מדליות. אני מזמין את רוני בולוטין, דוקטור רוני בולוטין, יוסי וגנר, תהיה בריא יואב, את מרגלית.